כדור ליד עמוד השדרה, עם פגיעה בעמוד השדרה. ויבואו עליו כל הקללות אמן ואמן! חור בגב שריטש את הטחול. לפי התורה, אם יהודי מוסר את העם שלו ואת המדינה שלו בידי האויב, חובה להרוג אותו. יש חוקים בארץ, לא? עם שלם בוחר בבן אדם, אתה מחליט שצריך להרוג אותו? בכיכר מלכי ישראל היו יריות לפני שעה קלה. עד כה ידוע שראש הממשלה נפגע ופונה לבית החולים איכילוב בתל אביב. חזר און דה רקורד על השתלשלות האירועים ב-4 בנובמבר. עשיתי את כל מה שניתן לעשות וכל מה שצריך לעשות. ואני לתומי חשבתי שהתפקיד שהתאמנתם עליו היה להגן על ראש הממשלה. אמרו לך מראש איזה ציר יהיה ציר פינוי לבית חולים בשעת חירום? מה היה קורה אם הוא היה מגיע 2 דקות קודם לכן? לא הייתה כניסה לא ממערב ולא ממזרח. פרט לאנשים מאושרים שאכן בדקנו והם נכנסו. פרט לאנשים מאושרים כמו הרוצח למשל? תרשו לי לומר שאני גם מתרגש. אני רוצה להודות לכל אחת ואחת מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום.